אצלי במורשה, גם יודע לחטוף וגם יודע להחטיף. תדבר לי אתה שיש צורך ששתי הידיים יהיו משופרות, כי עתו שאני גם מחזיק את הטאבלט וגם משחק, מרגיש סוג של איך שקוראים לזה, בחשבון כמו זוגות, כמו יחידות, ככה גם מה שאומר שאני סתם ככה זוג. אחרי הכל מסתבר שאני, כמה שאני לא אהיה לבד, אני בעצם מלכתחילה משולב עם עוד מי שהוא או מי ש... וואם במבו אי וואם במבו ולא מעט הקלטות שלי, כפי שנראה, הקלטות ויצירות בדווינטארט. והקלטה האחרונה שלי זה סיפור על קופיף.
אני לא פעם משלב באנימציה גם וגם במה שאני ביום יום רואה לכדי התחשבות. שמתי שיר ביוטיוב, מנגינה הודית יכול להיות. הכבשים, זה יכול להיות במשחק רונסקייפ.
מהיר הבחנה. Okay.
לאטרף. החופיף מבין את המצב והוא מקפץ לו לענף חדש. החופיף יודע שאין לאן, מקפץ הוא לעוד ענף. שמח לשתף ממני יוסי אלף.